נראה לי, כן. הלו. שלום, מדבר פגין, אני מהשמות המשעשעים בארץ. אנחנו עושים תחרות, והשם משפחה שלכם, משפחת שלומפר, יכול מאוד שהוא יזכה. אז רציתי לדבר לבן שלך, כי השם שלו יותר מצחיק, זה שלומפר ודין. מה שמך? לא, סליחה, עוד פעם לא הבנתי, מאיפה, מי אתה? אני פגין. אני עורך תחרות שנתית של שמות המשפחה המשעשעים בישראל. ושלומפר ודין, ששלומפר זה מישהו שהוא מצחיקול, הוא מצחיקול, הוא מגושם כזה, שלומפר. אומרים על מישהו, אתה שלומפר, אז אומרים כאילו שהוא מגושם ומצחיקול. אז שלומפר ודין, זה השם שהוא הכי חזק. אתה טועה! הוא שלומפר! לא שלומפר? לא! לא? כן? כן? שלומפר! לא שלומפר? לא! אתם לא זכיתם בפרס. את בטוחה שזה לא שלומפר? בטוחה, כן. לא זכינו בפרס, בכלל. פרס? את בטוחה? זה פרס נורא טוב. זה פרס משהו בן זונה. כן, נובל. כן. את בטוחה שזה לא שלומפר? זה פרס? משהו. נו, תשלח. אני אשלח לפרס. אבל קוראים לך שלומפר? לא יודעת, אז בואי נעשה ככה. בואי נשנה את השם שלך לשלומפר ואני אשלח לך פרס. תלכי היום, תלכי עוד היום תלכי למשרד הפנים, ותשימי בפה, תשימי, איך קוראים לזה? דגש. תשימי דגש בפה. שנקרא לך שלומפר. כאילו, שלומפר. מה שמך? לא, אנחנו לא מוסרים פרטים, כן. לא, כתובת, לא שום דבר. מאיפה לקחת את הטלפון? אני רוצה לדעת מה השם שלך. לא, להתראות. אני לא מרגיש את האצבעות שלו. אחי, זה ממש...